Dandinna trakadunnana, dindinna trakadunnana, dandinna trakadunnana, dindinna. הוא אמר לי, איתך אני משתגע, איתה אני רגיל. אז אמרתי לו, הוא אמר לי, אני אמרתי לו, הוא אמר לי, מה אמרתי לו? כשהוא אמר לי, אמרתי לו, לך תתרגל איתה. לך תחווה איתה כל דבר בוער, אני כבר אשתגע עם מישהו אחר. הוא אמר לי, הוא אמר לי, הוא אמר לי, תראי, זה לא בדיוק זה, הוא אמר לי, ואני אמרתי לו, הוא אמר לי, ואני אמרתי לו, מה אמרתי לו? כשהוא אמר לי, אמרתי לו, לך תתרגל. יושב איתה בסלון, תראו ביחד סרטים מצוירים. תהיה לך פיליפינית חביבה שתלחץ על כפתורים. יהיו לך המון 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 קסטות מסודרות על מדפים. ואז היא תגיד לך, ממוש, החודש לא צריך להידחה, אבא כבר חתם על הצ'ק. ותהיה רגוע, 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 רגוע. דנדינה טרקדוננה, דנדינה טרקדוננה, דנדינה טרקדוננה, לך תתרגל איתה. לך תחווה איתה כל דבר בוער, אני כבר אשתגע עם מישהו אחר. לך תתרגל, תשתדל, תתגלגל, תגדל, לך תתרגל איתה. מה אתה הולך?